פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת עקב שנת תשע"ז, ההפטרה השנייה מתוך שיבה דנחמתה. והיינו רוצים בעזרת השם לפתוח בפסוק אחד מההפטרה ואחר כך לדבר על פרשת השבוע. בפרשת שבוע שעבר, בשיעור בשבוע שעבר, עמדנו על הנחמה הכפולה. נחמו נחמו עמי אומר אלוקיכם, למה הנחמה באה בכפול? ודבר נוסף שדיברנו, למה הנחמה באה מצד מידת הדין? נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם, הנחמה באה מצד מידת הדין ולא מצד מידת הרחמים. אדרבה, המכות באות מצד מידת הרחמים, כי לקחה מיד השם, כתוב כי לקחה מיד הוויה כפליים ככל חטאותיה. הערה נוספת שדיברנו, הקדוש ברוך הוא נקרא בשם בעל הנחמות, כי אתה הוא בעל הישועות ובעל הנחמות. ודיברנו על כך, למה הנחמה באה בכפול, ולמה הקדוש ברוך הוא נקרא בעל הנחמות ולא בעל הנחמה. אלה הדברים שדיברנו בשבוע שעבר, וענינו תשובה, ואני רוצה בעזרת השם לעמוד בקצרה על התשובה הזאת, כי אני רוצה לחבר את זה להפטרה של פרשת השבוע. הדבר שהזכרנו בשבוע שעבר, למי שעדיין זוכר, שהנחמה שאנחנו יכולים לנחם בן אדם היא לא נחמה מושלמת, כי אנחנו רק יכולים לעודד בן אדם. זה מה שאנחנו יכולים לעשות. רחמנא ליצלן, אדם הפסיד את כל הונו, היה עשיר ורחמנא ליצלן איבד את כל כספו. ברגע שהוא איבד את כספו אין לו כסף, לכן תבוא יכול להגיד לו, תשמע, הכרתי את אדון ברקוביץ', הוא ירד מנכסיו, היה הרבה יותר עשיר ממך, היה שווה 300 מיליון שקל, נשאר מה שנקרא בלי פרוטה, גר בדירה שכורה היום, אין לו כלום. אבל תדע לך שאחרי חצי שנה הסתובב לו הגלגל במפורט יוסף ונהיה עשיר עצום. אז מה אתה עושה? אתה מעודד אותו. מעבר לדברי העידוד אתה לא אומר לו כלום. אדם חולה, רחמנא ליצלן, אתה אדם, אתה בא לבקר אותו, אתה אומר, תשמע, הכרתי אחד, מצב הרבה יותר קשה ממך, ברוך השם, כבר 25 שנה, בריא, הולך כל שנה לבדיקות, ברוך השם, בריא. אתה מעודד אותו, תשמע, אנשים יוצאים מזה, בסדר גמור. אבל אתה לא יכול להסביר לו למה הוא נהיה חולה. אתה לא יכול להסביר לו למה החולי עצמו הוא טוב. אתה יכול להגיד לו, תשמע, יהיה יותר טוב. אתה לא יכול להסביר לו למה זה שהוא הפסיק להיות עשיר זה טוב. אתה יכול להגיד לו, שמע, מישהו יצא מזה. אבל אתה לא יכול להשמיע לו דברי נחמה בקטע הזה. כלפי מה הדברים אמורים? כלפי מה הדברים אמורים? כשאתה בא לנחם בן אדם, בשעה שהוא יושב שבעה, מה אתה אומר לו? המקום ינחם אתכם, או מן השמיים תנוחמו. אז בשביל מה באת? באת להגיד לי שמהשמיים ינוחמו? אני יודע שמהשמיים תנוחמו. אז בשביל מה באת? נסעת מבאר שבע עד תל אביב להגיד שמהשמיים ינחמו. אז בשביל מה באת? מה מונח בזה? פירוש דבר שיש כאן שני סוגי נחמות. למה? אומר הגאון רבי יצחק קוטנר, כי המילה נחמה מכילה דבר והיפוכו. כי המילה נחמה מצד אחד פירושו של דבר עידוד, ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, מצד אחד זה עידוד, ומהצד השני המילה נחמה זה חרטה, וינחם השם על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו. אז זה מופיע במצד מושג של חרטה. הזכרנו בשבוע שעבר, וכאן אנחנו רוצים בעזרת השם לסכם את מה שהזכרנו כדי להגיע לפרשת השבוע. הזכרנו שאתה בא, אתה יכול רק לעודד את מישהו, ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, אמרו לו, תשמע, הנה יש לך בנים, אומם יוסף איננו, אבל תראה, בעזרת השם, יש לך ברוך השם עוד 11 ילדים, וברוך השם, תראה מהם הרבה נחת. זה נקרא עידוד, אבל אתה לא יכול להסביר לו למה יוסף איננו, מה טוב בזה שיוסף איננו. מתי ידענו שמה שיוסף לא נמצא זה טוב? אחרי שהתגלה שיוסף ירד למצרים והפך להיות מלך, אז אתה מבין שכל מה שיוסף נעלם היה הכנה לקראת מה? לקראת שיהיה להם ירידה למצרים. את זה יכול להראות לך רק הקדוש ברוך הוא.
את זה אף אחד לא יכול להראות לך. כשאתה בא למישהו לנחם אותו, אתה אומר לו, אני לא יכול לנחם אותך. הדבר היחיד שאני יכול להגיד לך, לעודד אותך. מעבר לעידוד, אני לא יכול להשמיע לך שום דבר. הקדוש ברוך הוא, מן השמיים תנוחמו, הוא יכול להביא את המצב לידי חרטה. מה זה יכול להביא את המצב לידי חרטה? הוא יכול להראות לך שכל התלונות שהתלוננת, למה לקחת לי את הכסף, ולמה עשית לי חולי, ולמה לקחת את אשתי, ולמה לקחת לי את הילד, זה נראה לך דברים מאוד קשים. זה אנחנו לא יכולים לנחם, כי אנחנו בני אדם, הכוחות שלנו מוגבלים. אנחנו יכולים לעודד בן אדם, אבל להוכיח לבן אדם שכל מה שהוא עבר היה לטובה, זה אנחנו לא יכולים. אז כשאתה בא לנחם מישהו, אומר, אני יכול מה שיעשות מה שעשו בני יעקב, ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, אני יכול לעודד אותך. אבל להוכיח לך שכל מה שעברת הוא לטובה, זה אני לא יכול לעשות. את זה אני אומר לך, את החלק הזה, אתה יודע מי יעשה? מן השמיים תנוחמו. הוא יראה לך לעתיד לבוא שכל הצרה שעברת היה לטובתך. את זה אני לא מסוגל לעשות. לכן יש כאן חלוקה בצורה של הנחמה. זה לא שאתה בא סתם ואומר, מן השמיים תנוחמו, השם מקום ינחם אותך. לא, ישנה חלק אחד שאתה לא יכול לעשות את זה. החלק שאתה יכול לעשות הוא חלק אחד, אני יכול רק לעודד אותך. ויקומו וכל בניו וכל בנותיו לנחמו. להוכיח לך שמה שעברת היה לטובה, זה רק הקדוש ברוך הוא יכול להוכיח. עד כאן הדברים שדיברנו בשבוע שעבר. אני רוצה בעזרת השם לעמוד על שורה אחת בהפטרה של פרשת השבוע, ההפטרה הבאה. עם ישראל, אחרי שהנביא אומר פרשת שבוע שעבר, נחמו נחמו עמי, אומר אלוקיכם, עם ישראל לא מקבל את הנחמה. עם ישראל אומר, ותומר ציון, השם עזבני. עם ישראל אומר, ריבונו של עולם, עזבת אותם. ועם ישראל כביכול לא מקבל את התנחומים. טוב, מכאן ממשיכים הלאה, והנביא, אני מכיר את הקטע הסופי של ההפטרה. אומר הנביא, הביטו אל אברהם אביכם, ושרה תחוללכם, כי אחד קראתי ואברכהו וארבהו. דבר ראשון, אומר לנו הנביא, דע לך, יהודים על יאוש. אדם עובר כבר 1949 שנים מחורבן הבית, ואומר, ריבונו של עולם, כמה עוד אפשר? כמה אפשר? כמה עם ישראל יכול עוד לסחוב בגלות הזאת? אומר הקדוש ברוך הוא באמצעות הנביא, דע לך, תדע לך שעם ישראל, הבריאה שלו הייתה לאחר יאוש. הביטו אל אברהם אביכם ושרה תחוללכם. תגיד, האמנת שאישה בת 90 שנה יכולה ללדת? אישה שאין לה בית מטרין, אין לה רחם. היית מאמין שיכולה ללדת? אלא מה? יאוש. מה אמרה שרה אמנו? מה, אני יכולה ללדת? אדוני זקן, בחיים אני לא יכול לעשות. ואני זקנתי, אין מצב כזה. ובמצב כזה שהיה מה שנקרא נגד כל הסיכויים, אין שום סיכוי שבעולם. עם כל זה שאין כל סיכוי שבעולם, אתה רואה שנולד יצחק אבינו. אומר הנביא, יהודים על יאוש, הביטו אל אברהם אביכם ושרה תחוללכם, כי אחד קרתיו ואברכהו וארבהו, נגד כל ההיגיון. אז אתה תגיד, שמע, התייאשתי כבר, אין סיכוי? אומר, לא, יש סיכוי ברוך השם, גם אחרי שנראה לך שאין סיכוי, אישה בלי בית מטרין, אישה בת 90 שנה, תלד, אתה תראה ניסים. זה דבר אחד. כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה, וישם מדברה כעדן וערבתה כגן השם. בא הספר הפריון, ומביא דבר נפלא בשם הרמב"ן. הרמב"ן הגיע לביקור בארץ ישראל, וראה שברוך השם בארץ ישראל יש עצים. ברוך השם ישנם קרמים, ישנם פירות, והארץ הזאת מצמיחה. אמר הרמב"ן, מה? הארץ הזאת מצמיחה פירות? הקדוש ברוך הוא אמר שהוא יהפוך את הארץ הזאת לשממה. אז הוא היה בטוח שאם זה שממה, אז שום דבר לא גודל פה. וברוך השם, אני רואה, אנשים נוטעים פירות ויש קרמים, וברוך השם, הארץ הזאת פורחת, מלבלבת. איך ייתכן דבר כזה? אמר הרמב"ן, כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה. איפה הנחמה? וישם מדברה כעדן, וערבתה כגן השם. אמר הרמב"ן, אמשול לכם משל למה הדבר דומה. אומר הרמב"ן, משל, לאישה מנקת, אישה שמניקה את הילד שלה, ולא עליכם, לא אף אחד מישראל, הילד חולה עכשיו. הילד לא יכול לנהק, הוא לא אין לו כוח, אז שיש לו כפצות שרירים, לא יכול לנהק, לא לוקח בקבוק, לא לוקח שום דבר. מה עושים לו? מזינים אותו בזונדה. מכניסים לו דרך האף, מכניסים לו צינור, ומזינים אותו. או אם זה תינוקות קטנים מאוד, אז מזמינים אותם דרך המוח, עושים להם פה מחט, ודרך המוח מכניסים להם, דרך איזה צינור במוח מכניסים להם. מאיפה אני יודע? היה לי פג. אחת מהבנות שלי נולדה פגה.
אז איפה הכניסו את האוכל? עשו חור פה בראש, שם היה איזה צינור בולט, ושם הכניסה את הבא, אתה רואה פה חור בתוך המוח, שם מכניסים את זה, נו, שם עשו מקום להכניס, שם הכניסו ברוך השם. ברגע שהאימא לא יכולה להניק, אז מה היא עושה? היא מפסיקה לשאוב חלב? היא ממשיכה לשאוב חלב. למה ממשיכה לשאוב חלב? כי בעזרת השם עוד שבוע, הילד יחזור לאיתנו, מיד שחזור אותנו, שיהיה לה חלב. אומר הרמב"ן, אבל אם הילד מת, הילד מת רחמנא ליצלן, היא כבר לא שואבת חלב. למה היא לא שואבת חלב? כי היא יודעת שזהו, נגמר, אין יותר. הילד איננו, בשביל מה היא צריכה את החלב? אומר הרמב"ן, כשאני רואה את הדברים שכתוב כאן, כי ניחם השם ציון, מה הנחמה? וישם מדברה כעדן וערבתה כגן השם. אם אני רואה שהקדוש ברוך הוא מפריח את המקום הזה, אף על פי שהקדוש ברוך הוא אמר שהארץ הזאת תהיה שממה, לכאורה לא צריך להיות פה שום דבר. ואם כל זה שאני רואה שהארץ הזאת פורחת, פירוש הדבר שמה? שהקדוש ברוך הוא ממשיך להזרים פה חלב. למה? שאוטוטוט הולך להיות הגאולה. ולכן אומר, זה הנחמה, כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה, במה? ויעשה מדברה כעדן. המקום הזה היה צריך להיות מדבר שממה, זה מה שצריך להיות פה. ומה נהיה פה? ברוך השם, הכל צומח, הכל פורח. כשאני רואה כמה הכל מלבלב, אני מבין כמה ההבטחה של הקדוש ברוך הוא, הנה הגאולה, בוא תבוא. אלה דברי הרמב"ן שמובא בספר הפריון, ובזה יצאנו ידי חובה גם את העניינים הקשורים להבטרה של פרשת השבוע. ואני רוצה קצת לדבר על פרשת השבוע בנקודה אחת. ברוך השם, השיעור הזה אני רואה, אף אחד לא נסע לחופש. זה מגיע לכם צלש בכל מקום שאתה בא. ברוך השם, אתה אומרים, אתה יכול למסור שיעור בצפת, מה שאני לחפש פה, מי... אבל ברוך השם, אני רואה, כולם עושים חופש בבית. אה? לא הבנתי. כן, ברוך השם, אפשר לעשות צימר גם בבית, לא? לא עולה 1,500 שקל, אתה יכול ב-100 שקל להדיק את המזגן במשך כל השבוע, למה צריך לנסוע לצימר? אתה יכול לקחת דירה שלמה במחיר הזה. טוב, בקיצור, אני אין לנו ברוך השם, יש לי חופש שיישא, ברוך השם, החופש נברא, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ושאנשים צריכים לנוח, וזה בסדר גמור, לא חס וחלילה שלנו טענות. אבל בסייעתא דשמיא, מי ששם לב, ארץ ישראל מדולדלת בימים האלה. למה? יש איזה 1.5 מיליון איש שעזבו את הארץ בעזרת השם. החל מהחודש שעבר, נסעו לחופש, נמצאים באירופה, ומטיילים ברוך השם, פיים ברוך השם, עזבו את הארץ, הכבישים פחות פקוקים, בכל מקום שאתה נוסע, ברוך השם, יש פחות מ2 מיליון מכוניות על הכביש, כולם מושבתות, אתה ברוך השם, אווירה טובה, סייעתא דשמיא. הפרשה שלנו, שתמיד יוצאת בעידן החופש, הרי פרשת ואתחנה זה אחרי תשעה באב, עקב וראה, אלה שתי פרשיות של מה שנקרא יושבים בבין הזמנים. נו, ואני פותח את הפרשה הזאת, פרשת עקב, בתחילת הפרשה, והתורה מדברת על שבחה של ארץ ישראל. ואני רוצה בעזרת השם לקרוא אתכם פסוק, ותסבירו לי את הפסוק הזה בסייעתא דשמיא. אולי מישהו מהנוכחים כאן יסביר לי את הפסוק. כי השם אלוקיך מביאך אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים, עיינות ותהומות, יוצאים בבקעה ובהר. אולי אתם יכולים להגיד לי איפה זה המקום הזה? איפה זה? שוויץ? צפון? הרב, ארץ נחלי מים, עיינות ותהומות, יוצאים בבקעה ובהר. נו? איפה? ראש העין. יענו הירקון. הבנתי. הקדוש ברוך הוא התכוון לירקון, שאתה יכול לעשות שם עם סירות. ארץ המעיינות נמצא בעמק בית שאן. כן. סחנה. יותר קדימה. שבאים מלבנון. אלה, זה הכוונה להר. אתה מדבר על הבניאס. דן, הבנתי. אתה ראית פעם את הגודל של הבניאס? אתה צריך משקפת של חיידקים לראות את הזרימה שלו. סל, ברוך השם, סל הניאגרה פולס. היית בניאגרה פולס? קנדה. רבע שעה לפני שאתה בא, אתה רטוב כבר. לפני שהגעת, אתה הולך שם, אתה רטוב רבע שעה לפני שבאת מהשפריץ שיוצא שם, במפורת יוסף. אתה מדבר איתי על ארץ מעיינות תהומות? חשבתי במפורת יוסף, אתה נוסע לאיזה מקום, נוזל שם מים בשסף קצף, בזרימה מכל ה... כן, יש, יש שם חצבני, יש בניאס, אתה צריך משקפת של חיידקים לראות את הזרימה הגדולה בבניאס.
זה הקדוש ברוך הוא התכוון, ארץ טובה, ארץ נחלי מים. שאלה יפהפייה ששאל האדמור מבולגרי. זה מי זה האדמור מבולגרי? זה האבא של האדמור מבלז, שליטה, אבא שלו קראו לו האדמור מבולגרי, הוא אמר שאבא שלו, כמדומני של אבא שלו קראו רבי סוחר דוב מבלז, אני מקווה שאני לא טועה בשמות, הוא שאל את השאלה הזאת. הוא שאל את השאלה. והיום בערב דיברתי עם מישהו בשוויץ, אז אמרתי לו, תסביר, אולי אתה יכול להסביר לי מה פירוש דבר ארץ נחלי מים, כי הוא בדיוק דיבר איתי, שמעתי את המים זורמים, הוא נמצא שם על יד המים. אז שאלתי אותו, אם אתה יודע, תלמיד חכם מופלג, אז הוא אמר לי שאותו דבר כתוב בספר האורה. ספר האורה זה אחד מגדולי המקובלים, מראשוני המקובלים. אני שמעתי את זה בשם האדמור מבולגרי, הוא נהג לומר את זה בשם אביו, זכר צדיקים לברכה, והאדמור מבל שליטה נוהג לומר את זה בכל מוצאי תשעה באב. יש לו מה שנקרא טיש, שולחן, שנקרא לייקחם ברומפם, יש גומר את התענית, הולכים טיפה מזונות ושותים יש, ושם הוא נוהג להגיד את הדברים שהוא שמע מאבא שלו. אבא שלו שאל את השאלה הזאת, איפה הארץ הזאת, נחלי מים, עיינות ותהומות יוצאים בביקה ובהר? אמר האדמור מבולגרי בשם אבא שלו, ואני אומר שוב, אמר לי הערב תלמיד חכם מופלג בשם ספר האורה, לא הספקתי לבדוק את זה. שניהם כותבים, היה פה ארץ מלאה במעיינות ותהומות, יוצאים בביקה ובהר. זאת הייתה ארץ שהיה בה שפע של מים ללא שיעור וללא גבול. לא מעיינות סחנה וירקון וכנרת. אני מדבר, היה פה מסות של מים שזרמו פה בלי הפסקה. איפה זה? אומר ספר האורה, כשעם ישראל יצא לגלות, לקחו איתם ביחד את כל המעיינות האלה. הכל הלך. והביטוי של האדמור מבולגרי, הוא אמר, את האוויר לקח שוויץ, ואת הקרמים לקח, יש איזה מקום בחוץ לארץ, בהונגריה, קוראים לזה לוטקה. המקום הזה שם, טוקה, טוקה אולי קוראים לזה. טוקה, טוקה או משהו כזה בהונגריה. אה? טוקאי. טוקאי, שם יש כפנים. הוא אומר, הכל לקחו לשמה. אז אומר, שיצאו לגלות, לקחו איתם את כל טוב ארץ ישראל, וגם זה יצא לגלות. כך הוא אמר, והיום בערב אמר לי, אחד שזה כתוב בספר האורה, קדמון, עוד לפני תקופת הארי היה. טוב, אז ברוך השם, למדנו שהיה כאן ארץ כזאת, ובעזרת השם, כשמשיח צדקנו יגיע, יחזור בחזרה כל השפע, שהמעיינות והתאומות בעזרת השם, לכל אחד ליד הבית, יעבור איזה נחל, לא יצטרך להביא מי עדן, יש לו להורד למטה, ממלא בקבוקים. היום אתה נוסע ב-443, יש שם איזה קיר אחד שמזרזף שם כמה טיפות של איזה שפריצה, טיפות אף מאיזה קיר אחד, אתה רואה כולם עומדים שם לקחת איזה כוס מהמים הזה. מעיין, כן. בקיצור, בעתיד לבוא, כל אחד יהיה לו ליד הבית שפע גדול של מים בעזרת השם, וכשיבוא משיח, כך הוא אומר, הכל יחזור בחזרה לקדמותו. טוב, לאחר ההקדמה הזאת אני עובר לפסוק שזה יש לנו. זה לקחו לנו, אבל יש דבר שנשאר. ארץ חיטה ושעורה, וגפן ותאנה ורימון, ארץ זה שמן ודבש. ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם, לא תחסר כל בה, ארץ אשר אבניה ברזל, ומעריה תחצוב נחושת. ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך, על הארץ הטובה אשר נתן לך. טוב, אז הפסוק הזה יש לנו. ארץ חיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון, יש לנו בסייעתא דשמיא, ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם, לא תחסר כל בה. מה יש לך? ארץ אשר אבני הברזל ומערריה תחטוב נחושת. טוב, וכאן כל אחד שואל את עצמו, רבותיי, לא היה יותר טוב שהיה כאן ארץ אשר אבני הזהב ומערריה תחצוב ילומים? מה הבאת לי פה? ברזל? כולו עד הברזל ונחושת, הרבה יותר טוב, הרבה יותר טוב שהיה לך מחצבר בעזרת השם בתימנה במקום נחושת, היית חוצה, מוצא ילומים. כל אחד הולך שם, המחצבות שילומים, לא, לא היה יותר טוב, במקום ברזל, ברזל במקום מביא מטורקיה. אז מה? במקום להביא מטורקיה, היה לנו פה ילומים, היינו מחקר אחד בעולם לייצוא ילומים. היה לך גם זהב, אני יודע איפה, איזה מכרה זהב באיזשהו מקום. שלום על ישראל, יש פה, היה פה פעם. איפה אני יודע שהיה? כתוב במדרשי חז"ל, כך כתוב. איפה כתוב? כתוב במדרש בפרקי דרבי אליעזר, כמדומני פרק חפי, כתוב שהמקום שקוראים לו סדום היה המקום הכי עשיר בעולם. כך כתוב. היה אדם אומר לעבד שלו, קח בקשה שקל, לך תקנה לי בחנות ירקות. היה יוצא, שולף החוצה, אומרים חז"ל, מוציא צנון מהערוגה, לצנון יש זקן, היה מוציא את הצנון, היה שם כמה רגבי אפר, ברגבי אפר האלה כתוב בפרקי דרבי אליעזר, היו גרגירים של זהב, היה לוקח את זה, מגרד לו את
את האפר, הולך לקוקי הצורף, אומר קסם על המשקל, אומר 220 גרם זהב, בקשה שלך פה 1,300 שקל מצנון אחד. נו, מה היה רע אם היה לנו ברוך השם פה בגינה כמה צנוניות? וכל פעם אחד צריך, במקום ללכת הבנק, אומר לך, שמע, אתה לא יכול למשוך כלום, אתה כבר ביתרה, אתה במינוס כבר אחרי המשכורת שלך. אומר בקשה, קח צנון, תכניס למשכורת. סייעתא דשמיא, אין לך לא צנון, לא צנוניות, שום דבר, לא קולרבי, נגמר הסיפור. אז אם בסדום יכול להיות דבר כזה, אז למה שהארץ שלנו לא תהיה מלאה בזהב ויהלומים? אומר הקדוש ברוך הוא, נתת לך ארץ טובה, אתה יודע מה יש בארץ שלך? ארץ אשר אבניה ברזל ומהרריה תחצוב נחושת. ריבונו של עולם, היה הרבה יותר טוב אם הארץ שלנו היה הרריה יהלומים, והיה לנו הרריה תחצוב במקום יזה, היה לך זהב. ברוך השם, הרבה יותר טוב לכאורה. באים רבותינו, דבר ראשון רק שנדע, שהאבנים של ארץ ישראל שוקלות יותר מהאבנים של חוץ לארץ. כך כותב תוספות, מסכת כתובות בדף קי"ב, מביא תוספות, שרב חנינה, מביאה הגמרא שמה, שרבי חנינה היה מתקן את הרצפה של ארץ ישראל. היה מתקן אותה לכבודה של ארץ ישראל, היה מתקן את הרצפה, כך אומרת הגמרא. אומר שמה תוספות בשם מדרש תנחומה, התנחומה לא נמצא אצלנו, אבל זה מופיע בירושלמי. אומר הירושלמי, שהאבנים של ארץ ישראל שוקלות יותר, ורבי חנינה ידע לזהות איזה אבן היא מארץ ישראל, הרים אותה, אמר לא, זה ארץ מחוזה אבן מחוץ לארץ, האבן הזאת היא מארץ ישראל, הוא הרגיש לפי הכובד שלה איזה אבן שייכת איזה מקום. כך אומר תוספות. אומר הספר תפארת יונתן דבר נפלא ביותר, אנשים גדולים ידעו לזהות על האבן אם יש בה ברזל או לא, אם יש בה ברזל אז היא אבן כבדה יותר. אומר התפארת יונתן, כשיעקב אבינו הלך לחרן, הלך לחרן, הגיע לחרן, אמר מה אפשר, עברתי על מקום שעברו אבותיי ולא התעכבתי, יאיב דעת אלה מידר. מה הוא רצה? רצה לחזור בחזרה. לאיפה הוא רצה לחזור בחזרה? לארץ ישראל. מה אומרת הגמרא, מה קרה לו? קפצה לו הדרך. לאיפה הוא חזר בחזרה, לאיפה הוא הגיע? להר הבית. מי אמר לו שהוא הגיע להר הבית? אולי הוא עף לטורקיה. מי אמר לו שהגיע להר הבית? היה שם הר הבית? היה למעלה. מאיפה הוא ידע שהגיע להר הבית? יאיב דעת אלה מידר. מה? מי? חלום של הסולם זה היה בלילה, אבל מאיפה יודע שהוא הגיע לשם? בבוקר הוא קם ואמר, מה נורא המקום הזה? אבל מאיפה יודע כשהוא נחת, מאיפה יודע שהוא הגיע לירושלים? יאיב דעת אלה מידר. קפצה לו הדרך חזרה, הלך לישון. מאיפה ידע? אולי זה בטעות, הגעת לטורקיה. ויקח מאבני המקום ויעשה מראשותיו, אומר התפארת יונתן, הוא הרים אבנים. הוא הרים אבנים, אומר, אומר, זה של ברזל, אומר, אני מרגיש על אבנים. הנה, הגעתי חזרה לארץ ישראל. פירוש הדבר, ארץ אשר אבני הברזל, הברזל הזה, אומר התפארת יונתן, מרגישים אותו בשעה שלוקחים את האבנים. אנחנו לא מרגישים, אבל אלה שיודעים לחוש, כמו שאומרת הגמרא במסכת כתובות קי"ב, גם הם ידעו לחוש את הדבר הזה. טוב, רבותיי, אני רוצה לחזור לשאלה. למה הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו כאן ארץ שמהערים שלה יוצא בעזרת השם זהב ויצא ילומים? נותן לנו מה? נותן לנו ארץ חיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון, ארץ לשמן ודבש, ונותן לנו ארץ עם ברזל ונחושת. השאלה הזאת שאלת הרמב"ן ושאלת רבנו עובדיה ספורנו, שני רבותינו הראשונים דנים בעניין הזה, מה יש כאן בארץ הזאת? נותן לך ארץ טובה, היה הרבה יותר טוב אם היה כאן מחצבות ברוך השם, והיינו מייצאים זהב ויהלומים, לא היה חסר בארץ הזאת כלום. שוויץ הייתה באה פה לנוח בארץ הזאת, כולם היו באים פה בסייעתא דשמיא, כזה עושר אגדי היה פה, כמו שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא ישים את אבני ירושלים לאבני אקדח ושמתי קדקוד שמשותייך, זה יהיה לעתיד לבוא. אבל למה הקדוש ברוך הוא בארץ המובטחת שלנו לא עשה את זה? מישהו אמר לי שמחפשים עכשיו יהלומים פה, אני לא יודע איפה, באיזשהו מקום יש פה, מה? בכרמל, טוב, בכל אופן, אבל זה מה ששואל הרמב"ן וזה מה ששואל רבנו עובדיה ספורנו. מה? לא מחפשים בסדום, בסדום יש רק מלח עכשיו. אם יש מלח כבר אכל את הזהב. רבותיי, אני רוצה ברשותכם לומר דבר נפלא ביותר. כותב הרמב"ן ורבנו עובדיה ספורנו, אני אתחיל מרבנו עובדיה ספורנו ונכניס בתוכו את דברי הרמב"ן. אומר רבנו עובדיה ספורנו, ארץ היא טובה, וחמש פעמים נאמר פה ארץ. חמש פעמים. ארץ חיטה שעורה, ארץ זה שמן ודבש, ארץ נחלי מים, ארץ אשר לא מסכנות תאכל בלחם, ארץ אשר אבני הברזל. חמש פעמים נאמר פה ארץ. כנגד חמישה דברים טובים שיש בארץ הזאת. ואני אומר את הדברים לא בפנים, מי שירצה יקרא את רבן עובדיה ספורנו בפנים, דברים מאוד יפים, אני אומר את זה בעל פה. אומר רבן עובדיה ספורנו, טוב זה לא מותרות.
טוב זה לא מותרות. אם היה לך פה כסף וזהב, זה מותרות. מה אתה צריך זהב ויהלומים? תסביר לי שמה אתה צריך את זה. אתה יכול לבנות עם הזהב? אתה יכול לעשות עם זה משהו? יש לך יהלומים, מה אתה יכול לעשות עם זה? אין לזה שום ערך מבחינה מעשית. מה יש לך זהב? מה תעשה עם זה? אומר רבנו עובדיה צפונו, אתה יודע מה זה טוב? טוב פירוש הדבר שכל מה שאתה צריך לתצרוכת הפרטית שלך, לקיום היום יום, יש לך פה. יש לך מעיינות, אומר הצפונו. מעיינות, אתה יכול לשתות, אתה יורד מהבית, לוקח מים, ברוך השם, יש לך מים. הארץ הזאת יש בה לחם, חיטה ושעורה. הדבר הראשון שאתה צריך לאוכל, יש לך כאן. חיטה ושעורה זה אלף-בית באבות המזון, יש לך כאן. מה אתה רוצה, למרוח משהו על הלחם? אומר רבנו עובדיה צפונו, יש לך. ארץ זית שמן ודבש, זה למרוח על הלחם. למרוח אתה יכול לשים שמן, אתה יכול לשים דבש. זה מה שנקרא לוקסוס, זה מותרות. אז הוא לא ידע שיש שוקולד מריחה ו... פעם לא היה, אומר, זית שמן ודבש, זה מה שמורחים. הדבר הרביעי אומר, ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם. יהיה פה, יש פה לחם בשפע ולא יקר. תוכל לקנות כמה? 3 לחמים ב-10 שקל. אם זה לא פרוס, פרוס עולה לך 13 שקל. כמה? גרושים. מה עולה לך פה בלחמים? סע לחוץ לארץ, אתה יודע כמה עולה לחם? כיכר לחם עולה לך, $2. הוא עולה כיכר לחם. כאן בארץ 3 לחמים ב-10 שקל. איפה יש לך שפע? לא במסכנות תאכל בלחם. לא תחסר כל בה. הכל יש לך פה. הארץ הזאת משובחת שאין כמותה. מה חסר לך? חסר לך זהב ויהלומים, בעזרת השם יהיה לך כמה זהב וכמה יהלומים שאתה צריך. מאיפה זה יודע? רש"י כותב את זה, פרשת וזאת הברכה. בעזרת השם עוד חודשיים אנחנו כבר בשמחת תורה, צריכים כבר להתחיל ללמוד זאת הברכה. אומרת התורה, בפרשת וזאת הברכה אומרת התורה, נקרא את הפסוק בפנים. מה רבנו? רגע, תן לי קודם למצוא איפה הזהב, אחריך. הלך הזהב, או. ברזל הוא נחושת מנעליך וכימיך דוביך. אני מקריא כאן רש"י. ברזל הוא נחושת מנעליך, אומר רש"י. ברזל הוא נחושת מנעליך, ארציכם נעולה בהרים שחוצבים בהם ברזל ונחושת. בהרים של ארץ ישראל יש ברזל ונחושת. אני לא יודע איפה הרים, תימנה אני חושב, בזמן תימנה יש שם. שם יש נחושת. איפה יש ברזל? תימנה אמרנו נחושת, אבל איפה יש ברזל? אצל מנדל. טוב, בכל אופן, אומר יש ברזל ברוך השם, אז יש לך גם ברזל, לא יודע איפה גודל ברזל. טוב, אומר רש"י, ומה זה כי ימיך דבך? כותב כאן רש"י, שכל הארצות יהיו דובעות כסף וזהב לארץ ישראל, כי ימיך דבך. יבוא מאפריקה, הוא צריך לקנות חיטה, צריך לקנות ענבים, אין ענבים, איפה יש ענבים? ארץ ישראל יש ענבים, הוא יבוא לפה, אין לו מה לקנות, עם מה הוא יקנו? הוא יבוא פה, יגיד אדוני, בבקשה, יש לי פה 180,000 קרת ילומים, בבקשה, קח את זה, תן לי בננו. אתה רוצה ילומים? בבקשה, יש לך ילומים בארץ ישראל, לא, אתה לא צריך פה בארץ. בארץ הזאת יהיה שפע מה שאתה צריך, מה? חיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון, זה שמן ודבש, זה מה שנותן לך. מה? זה מה שאתה צריך לאכול. לאוכל שלך לא חסר פה אוכל, לא חסר פה מים, לא חסר פה שום דבר לבנייה. מה אתה צריך ברזל לבנייה? יש פה ברזל. מה אתה צריך נחושת לעשות כלים? יש פה נחושת לעשות כלים. הארץ הזאת מושלמת בכל מה שהאדם צריך למחייתו. יש פה הכל בארץ הזאת. מה אתה צריך לוקסוס? אתה צריך יהלומים בשביל מה? לקנות לכלה שלך יהלומים? לקנות אשתך יהלומים? בעזרת השם. אתה מגדל בחצר מלפונים, יבוא אחד מאפריקה, ירצה לקנות מלפפון, תגיד לו בבקשה, תן לי 80 קרט, תיתן לך קילו מלפפונים. בעזרת השם, תיתן לאשתך שרשרת של יהלומים בשביל קילו מלפפונים. אין בחוץ לארץ. רבותיי, מה תעשו אם יש לכם כסף וזהב? למדתם בטח בתשעה בגמרא במסכת גיטין. בפרק הנזקין, מספרת הגמרא, הייתה עשירה גדולה בירושלים. איך קראו לה? מרתה בת... בביתוס, איך קראו לה? משהו כזה. ביתוס, זה השם שלה. נו, קיצור, שלחה את העבד שלה לשוק לקנות, אמר לו, בבקשה, תביא לי סולת. היא רוצה לחם 8 דגנים, משהו מיוחד כזה. אמר, בסדר, הולך לשוק, לקח כסף, אמר, חזר, אמר, גברת, אין 8 דגנים. יש רק לחם שחור, מאנג'ל. אומר, בבקשה, לך תביא לחם שחור. חזר בחזרה, אומר, נגמר שחור, יש רק לחם. אומר, אני יודע, לחם דפוק, אם אתה רוצה לחם פת קיבר. אומר, תביא, עיקר קיבר, שיהיה משהו. חזר בחזרה, אמר, גם קיבר אין. שום דבר אין מה לאכול, לא האמינה לו, אמר, מה? אין שום לחם בחובות, אין!
יצא אברת בת ביתוס הזה, יצא החוצה מהבית, אומרת הגמרא, הלבישה נעליים, כדי לצאת לשוק לראות מה הולך. יש שתי דעות מה קרה לה שהיא מתה. דעה אחת אומרת הגמרא, יצא היא דרכה על גללים של, של בהמה, דרכה הזה ומרוב גועל, היא הייתה איסטניסית, דרכתי על כזה דבר, התעלפה ומתה, השם ירחם. התעלפה ומתה, עם בן אדם בתל אביב ככה דורך כל פעם מת, חצי מתל אביב היו מתים שם. ברוך השם, דרכה על משהו כזה, ושום דבר לא קרה לה, ברוך השם, מתה על המקום. והשנייה אומרת הגמרא, היא מצצה את הגרורר של רבי צדוק, אומרת הגמרא, ומזה היא מתה. מה עשתה לפני שמתה? היא לא מתה על המקום. מה עשתה לפני שמתה? הלכה הביתה, רגישה לא טוב. נו, מה עשתה? ניגשה הביתה, פתחה את הכספת, סיבבה שמונה ימינה, שמונה שמאלה, עוד פעם ימינה, עוד פעם שמאלה, פתחה את הכספת, הוציאה את כל הזהב, זרקה את זה לחובות, מלא אונקיות של זהב, ילומים, זרקה החוצה. מה קרה? אומרת, מה אני אעזור? יש לי כל כך הרבה כסף, מה אני אעשה עם זה? אם אין מה לקנות אוכל, מה שווה כל הזהב? אומר לנו הרמב"ן, חיסרון הזהב איננו שום דבר לגריאותה. למה לא לגריאותה? מה אתה צריך זהב? שמה אתה צריך את זה? מה אתה צריך זהב כאן בארץ הזאת? אתה צריך ילומים? אתה צריך שתוכל לחיות פה ולא יחסר לך כלום, לא תחסר כל בה, לא חסר לך כלום. אומר הרמב"ן, אומר רבנו, מה אם יש לך? יש לך. חיטה ושעורה בשביל אוכל יש לך. תענוגות יש לך, זה אורך השם שמן, ואתה יכול למרוח על זה דבש אם אתה אוהב מתוק. מה אתה צריך עוד? אתה רוצה משהו לקינוח סעודה? בבקשה, קח רימונים, תאכל רימונים לקינוח סעודה. אתה רוצה תמרים, תאנים, יש לך גם תאנים לקינוח סעודה. מה חסר לך בארץ? אתה צריך לבנות, אומר הרמב"ן. בבקשה, יש לך ברזל ונחושת. תאכל לבנות גם בניינים, עם הברזל תאכל לקחת את הנחושת לסירים. הארץ הזאת לא כתוב שזה הארץ של מותרות. זה הארץ שיש לך את המינימום מה שאתה צריך. מה המינימום? המינימום שאתה צריך זה ארץ חיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון. זה הדבר המיוחד בה. רבותיי, מלא פני הדברים. כל אחד שואל את עצמו שאלה והשאלה מתבקשת. בספר סוכת דוד, הוא אומר, תראה דבר פלא. הוא אומר דבר פלא, באמת, אתה לא שם לב לזה, אבל אחרי שהוא מאיר את זה, פותח לך את העיניים. הוא אומר, תראה בכל המקומות שיש שם מחצבות עם עושר. איפה שיש זהב ואיפה שיש ילומים. כולם עניים מרודים. עניים מרודים. אפריקה. כל המחצבות האלה, מי נמצאים שם? קורים, יש שם שם למטה, כל אלה שקוראים ילומים. מה הם מרוויחים ביום כל האפריקאים האלה? דולר, שתי דולר ביום, זה מה שהם מקבלים משכורת ומבסוטים. ברוך השם, יש להם שתי דולר. חופרים, עושים ילומים, מי עושה על זה את הכסף? מי עושה על זה את הכסף? כמה מנהיגים שיש שם, שמוכרים את הזכויות לכמה יהודים, ברוך השם, בסייעת השם, שם במקום אין מה לאכול. אומר מעמד הספורנו, מה יש לך מזה שיש לך פה זהב? במקומות שיש זהב אין מה לאכול, אז מה יותר טוב, שיש לך אוכל או שיש לך ילומים? מה תעשה עם ילומים אין לך אוכל? אומר, תתקל מה זה סין. כמה טריליונים יש שם, אני לא יודע. כמה מיליונים. כמה מרוויח כל סיני, אתה יודע כמה מרוויח כל סיני? שתי דולר ליום. שתי דולר ליום, הטמבלים האלה עובדים בשביל שתי דולר. מבסוטים, יש להם לקנות אורז, ואוכלים את זה עם מקל כי זה ייקח הרבה זמן. וכולם בסין עובדים זרים. כולם עובדים עובדים זרים. רבותיי, מי עושה להם את הכסף? מי עושה להם את הכסף? המנהיגים שלהם. ואף פעם לא קמה שם התקוממו. מה זה שתי דולר ביום? מה זה? הפגנות. אף אחד לא עושה הפגנות. כולם הולכים לעבוד עם אופניים, כולם נוסעים שמונה ביחד עם אופניים. בסייעתא דשמיא, מבסוטים מהחיים, מושכים אמברקס, ברוך השם, באים לעבודה, שבעה ימים בשבוע אין חופש. יש להם מה לאכול? מה אוכלים שם? תעשה הפגנה! תחתוב את הכבישים, לא ניתן לכם. אף אחד לא מפגין, כולם אהבלים כאלה. מה שנותנים להם טוב להם, מי עושה את הכסף? תראו מה המדינה הכי יצרנית בעולם, זה סין. תארו לעצמכם שסין יוצאת לבין הזמנים. שלושה שבועות חופש, יצאו לחופש. אין בעולם שום דבר. אין בעולם. לא חולצות, לא נעליים, לא... שום דבר מה שאתה צריך. אתה צריך משהו רפואי. הכל בא מסין היום, מה יש לך? אתה צריך להכניס זונדה, אין זונדה. בסין יש חופש, זאת אומרת, מה יש לצל זונדה? נחכה עד אחרי בין הזמנים. הסינים יחזרו, נדחוף לך זונדה, חכה כמה ימים. מה, אתה לא יכול לזוז בעולם היום בלי סין. רבותיי, אז מה? אז כל העולם עומד על סין ואין להם מה לאכול. אז מה הרווחת? אומר רבן עובדיה ספורנו, זו הארץ הטובה. תראה כמה הארץ שלנו טובה, הכל יש פה ברוך השם. מה חסר לך? חיטה, שעורה, גפן? רבותיי, אמר לי חקלאי. חקלאי אמר לי, הוא מגדל תבועה. אומר, התבועה שלו לא משתמשים בה בארץ. מוכרים לאמריקה. למה? הוא מקבל פי ארבע, פי ארבע.
על התבואה של ארץ ישראל כשהוא מייצא אותה. אנחנו מקבלים תבואה מאיפה? מאמריקה. מקבלים תבואה מרוסיה. למה? כי זה אתה קונה בדולר, וזה אתה מוכר ב$4. אומר, אין פה חיטים? החיטים פה זה דלוקטס, החיטים הכי טובים, מייצאים את זה. מייצאים את זה החוצה, אנחנו מקבלים את החיטים מרוסיה, זה אנחנו מקבלים, אומר, אה? גם את הפירות אותו דבר. ולכן רבותיי, הארץ הזאת זה הארץ הכי טובה שישנה בעולם. אם ככה בסייעתא דשמיא להבין עד כמה הארץ הזאת טובה, וכותב רבנו עובדיה ספורנו דבר נכון, הקדוש ברוך הוא לא מבטיח לנו מותרות, הוא מבטיח לנו דבר אחד, מה שאתם צריכים לאוכל זה יהיה לכם כאן. וזה ההבטחה של הקדוש ברוך הוא, אתם תרצו לקנות יהלומים לאישה, בעזרת השם לכבוד החכים, יש לך ימיך דוביך, יבוא לפה כולם לקנות אוכל, יבוא לקנות אוכל, יהיה לך יהלומים כמה שאתה צריך. טוב, לאחר ההקדמה הזאת שדיברנו קצת על ארץ ישראל, אני רוצה לשאול שאלה מאוד יפה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מבטיח שארץ ישראל זה ארץ שיש בה חיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון. ארץ זה שמן ודבש. בארץ הזאת יש הכל. הכל. אין דבר שאתה שותל בארץ הזאת ולא מצמיח. אין דבר. ארץ לא תחסר כל בה, אומרים חז"ל, מה שאתה זורע פה, צומח. ארץ מבורכת. כל מה ש... יש מקומות שגודל רק תבואה. תשים שם משהו אחר, לא גודל. הארץ הזאת, כתוב בחז"ל, שלמה המלך גידל בארץ הכל. מאיפה לומדים? פסוק בקהלת, אומר שלמה המלך, עשיתי לי גינות ופרדסים ונתתי בהם עץ כל פרי. כך אומר שלמה המלך בקהלת בפרק ב'. אומרים על זה חז"ל במדרש בקהלת, אומרים על זה מדרש תנחומה, פרשת קדושים. אומרים חז"ל, מה זאת אומרת? עשיתי לי גינות ופרדסים, למה? יחזקאל לא עשה את זה? לא יש לו פרדס? הוא לא נתן פרדסים? מה אומר עשיתי לי גינות ופרדסים? אומרים חז"ל, יחזקאל, הוא שם הרבה דברים עד שיצא לו. מאיפה הוא יודע שבחדרה כדאי לשים אתרוגים וכדאי לשים תפוזים? מאיפה אתה יודע? כי ניסו לשים שם בננות ולא הלך, וניסו לשים שם מנגו ולא הלך, וניסו לשים שם רימונים ולא הלך. אז מה? בסוף שמו שם תפוזים, וברוך השם יצא. בכל מקום אתה מנסה קודם, זורע את זה, זורע את זה, זורע את זה, אתה יודע מה הולך כאן? או, ברוך השם, היום אתה יודע שפרדסים איפה יש? באזור חדרה, שם יש פרדסים בסייעתא דשמיא. לא תמצא פרדסים בגליל. תמצא פרדסים בגליל? חפש שם תזים תפוזים, אין שם תפוז אחד שם. איפה יש תפוזים? בין חדרה לגדרה, שם יש תפוזים. למה? בדקו ומצאו שזה המקום הכי טוב לגדל תפוזים. אתה צריך לעשות ניסיונות, בשביל זה יש מכון וולקני. מכון וולקני בודק מה לעשות, פה לעשות, שם לעשות, עושה עגבנייה בטעם אדום, בצבע צהוב, בצבע כתום, עושים כל מיני קומבינות כדי להוציא דברים טובים. אבל אתה לא יודע, צריך להתאמן, שלמה המלך לא צריך להתאמן. שלמה המלך, אומרים חז"ל, נטע כל מיני אילנות וידע כל אילן מה השורש שלו. מאיפה הוא יוצא? מאיפה המקור שלו יוצא מבית המקדש? הוא אמר, פה? הוא אומר, הריח את האדמה וידע, או, הנה, כאן זה המקום לגדל דובדבנים. איפה דובדבנים? בגולן, שם שמים דובדבנים. שם בגולן מגדלים תפוחים, פה מגדלים תפוזים, פה מגדלים, הוא ידע כל דבר. אומר שלמה המלך, עשיתי לי גינות ופרדסים ונתתי בהם. חז"ל אומרים שהוא אפילו נטע ויצא לו פלפלים. כך אומרים חז"ל, והגמרא בברכות אומרת, כי תבוא אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל, להביא עץ שטעם מפלטו ופריו שווה, וזה הפלפלים, ללמדך שאין ארץ ישראל חסרה כלום, שנאמר לא תחסר כל בה. כל מה שאתה נוטע בארץ הזאת מתקיים. רבותיי, אומר הספר אמרי שמאי, אומר דבר נפלא ביותר, הוא אומר, אם ככה תוכל להבין למה חז"ל מתבטאים שאפילו סעודת שלמה בשעתו, אומר, למה סעודת שלמה בשעתו? מה יש בסעודה של שלמה? אומר, בסעודה של שלמה, היות והוא גידל הכל, היה הכל. בכל מקום היה קצת דברים, אבל שלמה אומר, היות והוא גידל את הכל, אז הוא ידע הכל. על פי זה אומר, זה מה שכתוב בגמרא, אומרת הגמרא, שרבי ואנטונינוס לא חסר מעל שולחנם, לא צנון ולא חזרת, לא בימות החמה ולא בימות הגשמים. איך זה יכול להיות? אומר הספר אמרי שמאי, שרבי ידע, רבי יהודה הנשיא ידע מה השורש, מאיפה מגיע הצנון והחזרת. אז הוא ידע איך לזרוע אותם, איפה לזרוע אותם, כדי שכל השנה יש שם צנון וחזרת. זה המעלה שידעו מאיפה זה בא. על פי זה נוכל להבין מה שכתוב בגמרא, במסכת פסחים, אומרת הגמרא. למה אין פירות גינוסר בירושלים? למה אומרת הגמרא? כדי שהעולי רגלים לא יבוא ויגיד, באנו לאכול פירות גינוסר, לכן אין פירות גינוסר. שואל הספר אמרי שמאי, אומר אין פירות גינוסר כיוון שלא שתלו שמה. אומר לא, הפשט הוא שבירושלים זה המקום הכי טוב לגדל פירות גינוסר.
ואף על פי זה לא נותנים שם פירות גינוסר. למה? כיוון שלא יעלו עולי רגלים לירושלים ויגידו בנו לאכול פירות גינוסר. זאת אומרת שהארץ הזאת מצמיחה הכל בכל מכל כל. כל מה שאתה זורע כאן מצמיח. אם ככה, מה השאלה? מה? מי? יין גינוסר? נו, קיבלת משלוח מנות? זה יין הכי זול אני חושב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברים. רבותיי, בא כאן כל אחד ושואל את עצמו שאלה מאוד פשוטה. מה השאלה? אם בארץ הזאת מגדלים את הכל, אז מה השבח של שבעת המינים? אם אתה אומר לא תחסר כל בה, ואומרת הגמרא שבארץ הזאת גודל אפילו פלפלים, אז מה אתה אומר לי? ארץ מיוחדת, ארץ חיטה, צהורה, גפן, תאנה ורימון, זה הכל גודל פה. תפוחים, חבושים, מנגו, פפאיה, פצ'ויה, כל מה שאתה רוצה גודל פה. אז מה אתה אומר? הארץ הזאת יש לה את שבעת המינים. ישנו תירוץ מאוד מאוד פשוט. פשוט אבל חידוש עצום. של שניים מרבותינו הראשונים, גם רבינו אבן עזרא וגם רבינו בחיי. אומרים שניהם שבשבעת המינים מכיל את כל אבות המזון שאדם צריך לקיום גופו. כל אבות המזון. וזה המרבה באדם את הדם. הדם של האדם מתרבה על ידי השבעת המינים. כך כותב גם אבן עזרא וכך כותב רבינו בחיי. שניהם כותבים את אותו רעיון. רבותיי, אבל לפני שנמשיך הלאה, רק נוטה לנקודה אחת. ארץ חיטה ושעורה. למה? בכל דבר אתה מברך בורא. בורא מיני מזונות, בורא פרי הגפן, בורא פרי האדמה, בורא פרי העץ, הכל אתה מברך בורא. הדבר היחיד שאתה מברך המוציא זה על הלחם. למה בלחם אתה אומר המוציא? למה אתה לא אומר? בורא לחם. בורא לחם מן הארץ, למה אתה אומר עליו המוציא? את השאלה הזאת ראיתי היום, דבר מאוד יפה, ואני רוצה פשוט ללמוד דבר פלא מופלא. השח על התורה, בפרשת השבוע, כותב השח, שהעץ היחיד שנמצא תחת השגחתו של הקדוש ברוך הוא באופן אישי, זו החיטה. החיטה. לכל דבר יש שר הממונה. כמו שחזל אומרים, אין לך עץ בארץ ישראל שלא בא מלאך ואומר לו גדל. אומר הספר שח על התורה בשם זוהר, הזוהר נמצא פרשת תרומה, שהעץ שנקרא חיטה נמצא תחת השגחה ישירה של הקדוש ברוך הוא. הוא משגיח על העץ הזה. וזה מה שנאמר, ארץ אשר לא במסכנות אוכל בלחם. אומר, מה זה לא במסכנות אוכל בלחם? אומר, הוא לא נמצא תחת שליטת שרים. אלא מה? הארץ הזאת מקבלים ישירות, העץ הזה שנקרא חיטה, מקבל ישירות מפי הקדוש ברוך הוא. על פי זה אומר עיון יעקב במסכת סנהדרין, אפשר להבין למה הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, הוא לוקח את השיטה הזאת. בסנהדרין דף ע' יש מחלוקת מה היה עץ חטא עץ הדעת. יש דעה אחת שאומרת חיטה היה, זה הראשון שאומר. יש אומרים תאנה היה, יש אומרים גפן היה, יש כמה דעות. הראשון שבהם כולה על מה זה חיטה היה. אומר למה חיטה? אומר לו אל תאכל חיטה. למה לא תאכל חיטה? כי חיטה אומר זה העץ היחיד שנמצא תחת השגחה פרטית שלי. אומר זה אני משגיח. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין מה שכתוב בספר מעבר יבוק. לכן מברכים על זה לא בורא. כי אם אתה מברך בורא מיני מזונות, בורא פרי הגפן, בורא פרי אדמה, בורא פרי העץ, הבורא זה דבר כללי, הוא בורא את הכל. הלחם זה שלו בהשגחה פרטית שלו, אז למה מברכים עליו? המוציא לחם מן הארץ. על פי זה אומר הספר מעיין גנים, מעיין גנים של קושטה, אומר דבר מאוד יפה, ולחם לחפי עטף מרחיב בזה. אומר דבר נפלא, תראה, הוא אומר, שכל מאכל שאתה אוכל בסוף אדם קץ בו. אם נותנים לך כל יום אותו דבר, אדם קץ בו. תביא לו לאכול כל יום, אני יודע מה אתה אוהב, פרגיות עם צ'יפס. למי שאוהב אני יודע, זה ככה, זה מעדן, אני יודע מה. כל אחד ידמיין לעצמו את האוכל שאוכלו, אבל אני רואה כולם סובבים את הלשון. אבל כל אחד ידמיין מה שהוא רוצה. טוב? אבל יביאו לך את זה כל יום. כל יום יביאו לך את זה. נו, מה תגיד? נו, די, די, מספיק, כמה אפשר? כמה אפשר? די. מנגוון, פעם אחת תביא משהו אחר, נכון? יש דבר אחד, דבר אחד שאדם אוכל אותו כל יום, אף פעם לא נמאס לו. לחם, לחם. כל יום תתן לו שתי פרוסות, מוציא כל יום שתי פרוסות, אוכל את אותם שתי פרוסות. איך יכול להיות שאדם לא קץ בה? איך יכול להיות? מה התשובה? התשובה היא שזה בא ישירות מהקדוש ברוך הוא. היות וזה בא ישירות מהקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אומר לו גדל, אומר לכן מה? לכן לא יקוץ בה אדם מעולם.
אף אחד אף פעם לא יקוץ בלחם. וחוץ מזה, היות והלחם מושגח ישירות מפי הקדוש ברוך הוא, זאת הסיבה שהלחם לא תפל לשום דבר, הכל תפל אל הלחם. כל מה שאתה מורח תפל אל הלחם, למה? כי הלחם הוא הדבר שמושגח ישירות מפי הקדוש ברוך הוא, וזה המעלה הגדולה שיש בו. בא הספר מגדים חדשים ושואל שאלה מאוד יפה. ישנו ברבותינו המקובלים, מופיע ברקנתי, מופיע באלשך, שגם ארבעת המינים, שבעזרת השם ניקח בעוד חודשיים, ניקח ארבעת המינים, אתרוג, לולב, הדס וערבה, כתוב במקובלים שגם אלה מושגחים ישירות על ידי הקדוש ברוך הוא. וזה המעלה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו רשות, אף על פי שזה שלו, מושגח אתו באופן אישי, אמר אני מרשה לכם לקחת את ארבעת המינים עד הרבה, מזה מוכר שאתם בנים שלי, שאתם לוקחים את ארבעת המינים בידיים. אז זה המעלה הגדולה של ארבעת המינים. שואלים ככה הספר, שואל הספר מגדים חדשים, שאלה מאוד יפה. איך יכול להיות שחזל אומרים לנו בשם הזוהר שהדבר הכי שמושגח ישירות מפי הקדוש ברוך הוא, מה זה? זה חיטה. הנה יש לך פה מקור שכל ארבעת המינים מושגחים. והוא מביא דבר מאוד מאוד יפה. כתוב בחידו, וכתוב גם בעוד כמה וכמה מפרשים, ובעיקר זה מופיע ברמה מפנו במעיין גנים, הוא אומר שכתוב שאומנם אין דבר שמושגח על ידי שרים, כל הכל מושגח חוץ מארבעת המינים שאנחנו לוקחים בסוכות, והוא כותב עוד דבר. גם חמשת מיני דגן, גם הם מושגחים ישירות על ידי הקדוש ברוך הוא. עד עכשיו אמרנו שזה רק חיטה, הוא אומר זה לא רק חיטה, אלא מה? גם חמשת מיני דגן, כל מה שקשור לדגן מושגח. והוא סוד, זה מה שכותב הרמה מפנו, והוא סוד ארבעה מלכים את החמישה. ארבעה מלכים זה ארבעת המינים של חג הסוכות, את החמישה הכוונה לחמשת מיני דגן. פירוש דבר שאלה מושגחים ישירות על ידי הקדוש ברוך הוא. אם ככה, בסייעתא דשמיא, הייתי רוצה ברשותכם לעמוד על שבחה של ארץ ישראל. אם אתה אומר שהארץ הזאת מגדל את הכל, ובארץ הזאת גודל הכל, אז מה יש לך לשבח את הארץ הזאת דווקא בשבעת המינים? אומרים כמה וכמה מפרשים. עמד במכותב שהמינים האלה יגדלו בארץ ישראל בתכלית הטוב. הארץ, הבחינה הכי טובה של הפירות בארץ ישראל זה הפירות האלה. בספר בעלי בית אברהם הוא אומר דבר נפלא ביותר. כשהתורה משבחת את פירות ארץ ישראל, היא משבחת חמישה מינים בנפרד ועוד שתי מינים בנפרד. ארץ חיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון, חמישה, ואחרי זה ארץ זית, שמן ודבש. למה התורה שמה אותם בנפרד? למה אפשר לכתוב את כל השבעה ביחד? ארץ חיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון, זיתים ותמרים. למה התורה צריכה להפריד אותם בארץ בפני עצמו? אומר הספר בעלי ברית אברהם, יסוד מאוד יפה. אומר, תדע לך שאין שום מקום בעולם שאפשר לגדל זית ותמר אותו דבר. למה? כי הזית צריך קור והתמר צריך חום. גדלים תמרים לא רק בחום, גם בתל אביב גדלים תמרים. אתה נוסע, אני יודע, שם בכביש חיפה תל אביב, יש חצים של תמרים. אתה מסתכל, יש שם מלא פירות, אתה רואה למעלה, יש לך מלא פירות. אבל אם תקטוף אחד כזה, אי אפשר לאכול את זה. למה אי אפשר לאכול את זה? קרש, זה קרשים, זה גרעין ועוד גרעין. ועם טעם של מכסה מנוע. מה יש לך לאכול שם? אין מה לאכול, זה גודל, אבל לא יוצא כלום. התורה לא התכוונה לתמר, תמר צומח גם בבני ברק, תלך פה בבני ברק בחצרות, תמצא תמר אחד שנותן פירות. אבל התורה לא רוצה פירות כאלה, מה את רוצה? התורה רוצה? ארץ זית שמן ודבש, שיזב מזה דבש. איפה זב דבש? כותב הספר בעלי בית אברהם, אתה יודע איפה זה זורם דבש? כשהתמר גודל במקום חם, אם זה גודל במקום חם, אז זורם דבש. איפה זה גודל? ביריחו, בבית שען, בערבה, שם חם, שם זה גודל. זיתים, הוא אומר, אם תשים את הזיתים במקום חם, יצא לך זיתים, אבל אתה לא צריך לקלף אותו, כי הכל קרש. כל קרש. זה זיתים שאתה יכול לתרוק בתור בובקס בתשעה באב. אין לך מה לעשות עם זה. מה אתה יכול לעשות עם הזיתים האלה? שום דבר לא. אז מה הזיתים? אתה רוצה לדעת איפה יוצא שמן? שמן יוצא רק במקום שקר. אומר הספר בעלי בית אברהם, הזיתים שמוצאים שמן מגדלים במקום שקר. אז איפה מגדלים? בספרד אני חושב יש זיתים. שם המקום מוכר, שם גדלים. תלך בספרד, תנסה לגדל תמרים, בחיים לא. הארץ היחידה שמגדלים ארץ זית, שמן ודבש, אתה יכול לעשות שני דברים.
גם הזיתים עושים שמן וגם התמרים עושים דבש, זה רק ארץ ישראל, וזה השלמות המוחלטת שיש. לכן באו ויחדו אותם באופן נפרד וכתבו ארץ זית שמן ודבש, כי זה דבר בהיפוכו ואחד לא מסתדר עם השני. אם ככה בסייעתא דשמיא רבותיי, אני רוצה ללכת לעוד שלב. נכון, אבל דבת חלב ודבש הזה זה לא בדיוק החלב שאתה מתכוון. אנחנו מדברים ארץ זית שמן ודבש. החלב שאתה מתכוון זה חלב של עיזים. זה מה שאתה מתכוון. זה נכון שהארץ הזאת נקראת ארץ זבת חלב ודבש. אולי בשנה הבאה נדבר בעזרת השם מה זה ארץ זבת חלב ודבש. כי הגמרא במסכת כתובות אומרת שבבני ברק ראו עיזים שאכלו תמרים. פעם היו פה עיזים בבני ברק. עיזים אכלו תמרים, אומרת הגמרא, והיה יוצא מהעיזים היה יוצא חלב, ומהתאנים היה יוצא דבש, והתערבב ביחד לקיים מה שנאמר ארץ זבת חלב ודבש. זה היה בבני ברק של קרק פעם, כך מביאה הגמרא בסוף כתובות. טוב, אולי פעם נדבר מה זה, מה השבח של ארץ ישראל זבת חלב ודבש, וזה דברים גבוהים מאוד. בעזרת השם אולי נדבר על זה פעם. נחזור לפסוק הזה. ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון, ארץ זה שמן ודבש. באה הגמרא מסכת ברכות ושואלת, למה התורה כתבה פעמיים ארץ? למה התורה כתבה פעם תכתוב ארץ חיטה שעורה גפן תאנה ורימון, זיתים ותמרים? למה תכתוב פעמיים בארץ? מה אומרת הגמרא? מה לומדים מזה? אומרת הגמרא, לומדים מזה להקדים ברכה. כל המוקדם בארץ מוקדם לברכה, נכון או לא? מכירים את הסוגיה הזאת? גמרא מסכת פרק כיצד מברכים, גמרא מפורסמת מאוד, פרק קשה מאוד, פרק כיצד מברכים, אחד הדברים הכי קשים, הלכות ברכות. טוב רבותיי, איך מברכים? יש לנו שבעת המינים, איך מברכים? יש שבעת המינים על השולחן, מה מברכים? יש לך, בוא נאמר, יש לך עוגה, מזונות, ואחרי זה יש לך מה? יש לך משהו מסעורים, אחרי זה יש לך, יש לך גפן, יש לך שם ענבים, יש לך רימון, ויש לך תמר, ויש לך תאנה, ויש לך זיתים. אתה עכשיו, הכל אתה אוהב, הכל נמצא בשולחן, הכל אתה אוהב. מה אתה לוקח ראשון לפה? מה? חיטה. עוגה, בראבו, עוגה ראשון. יופי. מה הבא בתור? גמרת לאכול את העוגה, מה אתה אוכל עם העוגה? גפן? אתה לוקח זיתים, זה מספר 2. מספר 3? לא, לא, שעורה, שעורה, ואחרי שעורה? תמר. לא, אומרת הגמרא, החיטה הוא ארץ כמה? זית הוא ארץ בטרה, הוא לפני שעורה שהוא ארץ שניים לארץ כמה. הולכים אחרי הארץ, הארץ הראשונה מה היה? החיטה. הארץ השנייה? הזית. אז הזית הוא הראשון לארץ בטרה, אז הוא לפני השעורה, כי השעורה הוא שניים לארץ כמה. אתה אוכל חיטה, ואתה אוכל זית, ואחרי זה אוכל שעורה, ואחרי זה אוכל תמר, ואחרי זה אוכל גפן, אחרי זה תאנה, ואחרי זה רימון. זה הסדר. הבנו? כך אומרת הגמרא, זה הסדר. רבותיי, בא הספר צלח, ציון לנפש חיה, גמרא מסכת ברכות, ושואל שאלה מאוד יפה. למה צריך לכתוב פעמיים ארץ כדי ללמד אותנו שמה? שהמוקדם לארץ קודם לברכה. תכתוב פשוט מאוד. ארץ חיטה וזית ושעורה ותמר וגפן ותאנה ורימון, ארץ תתות מחשבות, ארץ כמה, ארץ בטרה, לקחת את האצבעות, רגע זה ארץ כמה, זה ארץ בטרה, ושמה תכתוב את הסדר בלי הרצות, בלי שום דבר, תכתוב אלה שבעת המינים והכל בסדר גמור. מה אתה צריך חשבונות, תגיד לך ארץ כמה, ארץ בטרה, שמה חישובים האלה? אומר הצלח ציון פירוש מאוד יפה, הוא אומר, אם היית כותב אותו כסדרו, מאיפה אתה יודע שאתה מברך קודם על זה וקודם על זה? אז צריך לכתוב את שבעת המינים, צריך לכתוב את שבעת המינים. אז היית אומר, למה זה כתוב בסדר הזה? איך עשית? מה שתכתוב, אתה צריך לכתוב אותו באיזה צורה. מאיפה אני יודע שהמוקדם לארץ מוקדם לברכה?
כי התורה חתכה את הפסוק הזה לשניים. ואתה תשאל, למה צריך לחתוך את זה לשניים? אפשר לכתוב את כל שבעת המינים כסדרו? אומרת הגמרא, לא. אם היית כותב כסדרו, לא היית יודע שזה מוקדם לברכה. רק היית אומר, אם יש לך על השולחן תפוחים וקלמנטינות, ויש לך גם תמרים וזיתים, אז שבעת המינים קודמים לתפוחים וקלמנטינות. למה? כי זה משבעת המינים. אבל מאיפה היית יודע שבשבעת המינים עצמם אתה מקדים? מאיפה אתה לומד את זה? את זה אתה לומד שהמוקדם לארץ מוקדם לברכה. טוב, ברוך השם. מה? כדי שתדע שהמוקדם לארץ מוקדם לברכה. אדרבה ואדרבה. ככל שאתה אומר, אם היה כתוב כסדרו על פי הסדר שלהם, לא היית יודע שאתה צריך להקדים אותו לברכה. כי הוא כתוב, אתה צריך להיות כתוב פעם שבעת המינים. איך תכתוב אותם? כשאתה כותב אותם עם ארץ באמצע, אתה אומר, הנה, למה כתוב פעמיים? כדי למד אותך שהארץ הזאת... רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד יפה. רבותיי, למה ארץ זה שמן ודבש? לא מופיע תמרים וזיתים. התורה כשהיא כותבת זה שמן ודבש, היא כותבת את התוצרת. תכתוב זיתים ותמרים. למה התורה לא כותבת את זה? אה? זה לא שמן. שמן זה השם. מה? זה את עצמו, הוא לא משומר. השמן שיוצא... והתמר עצמו? התמרים גם לא טוב. למה לא טוב? התמר כתוב משלשל. בקיצור, אומר הספר אוזניים לתורה, אותו דבר מביא הרב דובין אופנהיים, כך מובא בספר כרם שלמה, שניהם אומרים את אותו תירוץ מה שאמרו פה. הזית עצמו הוא דבר מצוין, אבל הזית עצמו, אומרת הגמרא במסכת אוריות, דף י' ג', משכח לימוד של 70 שנה. אדם שלמד תורה, שוכח את הלימוד של 70 שנה. אחד אמר לי, הוא אוכל זיתים, אין לו מה לשכוח. הוא אומר, הוא אין לו מה לשכוח, הוא אומר, יכול לאכול זיתים. אבל הגמרא אומרת שמי שאוכל זיתים משכח לימוד של 70 שנה. ראיתי בכף החיים, הוא כותב, שכל מה שמשכח, כך כותב כף החיים, זה רק בן אדם שהוא עם הארץ, ולא יודע איך אוכלים את זה. אבל אחד שמכוון את הכוונות, כך הוא כותב שם, כותב כוונות מיוחדות, יכול לאכול זיתים. הוא אומר שמכוונים א' למד, ומכוונים את השם אלוקים, ומכוונים... מם צדיק, פי צדיק אני חושב, לא? מצפת, כן, ככה הייתי. אז אומר, זה מה שצריך לחשב את זה? אתה אומר אין את זה, אז אתה אומר אין בזה שום בעיה. טוב, היום מי שרוצה לאכול זיתים, מה הוא עושה איתם? כן, שם שמן זית. למרות שיש כאלה שאומרים שזה לא מועיל, כך אמרו לי בשם רבי חיים קניבסקי, שזה לא מועיל, כי אתה לא יודע מה היחס שצריך לשים זה מול זה. אבל נהוג, כך ראיתי שכמה וכמה נוהגים לשים על זה שמן זית, ומישהו אמר לי שכתוב בקבלה שעד חמש אפשר לאכול, אני לא יודע בדיוק מה זה המקור לזה, אני רק אומר כל אחד במנהגים שלו, אחד אמר לי חמש, אחד אמר לי שבע, אני לא יודע להגיד לכם, אנחנו יודעים שמטבילים את זה בשמן זית, וזה הדבר שפותר אותו, כך ראיתי במפרשים. טוב, אומר הספר אוזניים לתורה, למה כאן כתוב זית שמן ודבש? למה מונח בזה? אומר פשוט מאוד, הזית עצמו משכח, השמן, אומר את הגמרא, מחזיר לימוד, על השמן אתה מחזיר את הלימוד. התמר עצמו, אומרת הגמרא במסכת פסחים דף פ"ח, גמרא בתענית דף ט', אומרת הגמרא, אולה הגיע לפומפדיטה. הוא הגיע לשם ושם היה הרבה תמרים במפורת יוסף. הוא בא ראה סלסלה של תמרים על השולחן. הוא שאל מישהו, אומר, תגיד, כמה זה הסלסלה הזאת? כמה עולה הסלסלה? אמרו לו, כל הסלסלה הזאת, שקל. זוז אחד, כל הסלסלה. אמר אולה, תגיד, תמרים כל כך בזול? ואתם לא עוסקים בתורה. למה? כי התמר מזנזיין, אומרת הגמרא, במסכת ברכות דף י"ב. יש דעה בגמרא שאדם שאוכל תמרים, בטעות בירך על זה, ברכת המזון, לא צריך לחזור. לא צריך לחזור. למה? כי התמרים מזנזיינים. על שאר המינים האחרים זה לא מופיע. אין דבר כזה. אחד אחד שתה בקבוק יין, איך קרא לזה? קונדיטון, איך קראת לזה שם? בקיצר, שתית בקבוק יין, בירכת ברכת המזון, שום דבר, כי אחרי בקבוק יין אתה יכול לברך ברכת המזון בלי כוונה. אבל זה לא עוזר, אתה צריך לברך עוד פעם על הגפן ועל פרי הגפן, למה? כי אתה צריך לברך, זה הברכה. מה קורה לבן אדם שאכל תמרים במפורת יוסף, הרגיש כל כך שבע, כי התמר זה פצצת אנרגיה, אכל כמה תמרים מהמג'ול אלה הגדולים במפורת יוסף, אכל אותם, גמר ואח, ברוך השם, מוצאים, תראה, זה עושה מים אחרונים, ברכת המזון, בא לביז, אומר, אבא! מה אומר לכם כאן? לא אכלת לחם, הוא אכלתי תמרים, יצא, ברוך השם, למה? שבע יצא, ואתה אומר, מזנזייני.
באו לה, הגיע לפומבדיטה, אמר, מה? כל כך הרבה תמרים יש לכם? ואתם לא לומדים תורה? אוכלים חמש תמרים, לא צריך לאכול יותר שום דבר, מה זה? גודל פה בשקל אחד, ברוך השם. אמרו לו, כבודו, בבקשה, יאכל את התמרים. אומרת הגמרא, בלילה, הוא אכל את התמרים האלה בלילה, לא הלחם ולא אף אחד מישראל, הבטן שלו התהפכה, וכל הלילה ישב בשירותים לשלשל, כך אומרת הגמרא. בבוקר הוא קם ואמר להם, רבותיי, שם המוות יש לכם בשקל, איך אתם לומדים, הוא אמר. איך אתם יכולים ללמוד? אם ככה יוצא, שהתמרים האלה זה דבר משלשל. אז מישהו רצה להגיד לי שזה לא בתמרים של ארץ ישראל. בתמרים של ארץ ישראל זה לא קורה. התמרים של ארץ ישראל הם מיוחדים, זה רק תמרים בבבל, ככה מישהו רצה להגיד לי, אלה הם משלשלים. רבותיי, מה? בטן ריקה אסור לאכול. אסור לאכול שום דבר על בטן ריקה. לא, בבוקר, על הבוקר. לא לאכול תמרים? לא. אז מה אוכלים על הבוקר? קרנצ'ים? לא. אה? הירוקים? בבית חולים, מי אוכל ירוקים? ירוקים, דובר על תמרים טובים, לא ירוקים. טוב, רבותיי. אה? שמה? כן, נתנו שיעור פעם על ה-70 תמרים, נתנו על שיעור. טוב, בסדר. בסדר גמור. כתוב שהוא מושך את הלב לתורה. כך כתוב. טוב, בסייעתא דשמיא. אני לא חשבתי שמישהו זוכר את השיעור מפעם, לכן אני לא חוזר. טוב. רבותיי, בא הספר אוזניים לתורה ואומר דבר נפלא, אומר הספר אוזניים לתורה, לכן לא כתוב ארץ תמרים וזיתים, אלא זה שמן ודבש, למה? כי הזית מחזיר לך לימוד, והתמר לא טוב לאכול אותו, מה טוב לאכול? את הדבש, לכן לא כתוב ארץ זיתים ותמרים, אלא מה? מופיע לך ארץ זית שמן ודבש, זה מה שכתוב, כי התורה דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, לכן לא מופיע שם זית ותמר, אלא השמן והדבש. רבותיי, אני רוצה ללכת לעוד תירוץ, מה? מה? אבל אף אחד לא שותה שמן זית. רק אדם שהולך לעשות בדיקת מעיים הולך לשתות שמן זית, מי שותה שמן? קו שמן זית, הרמב״ם כותב, נכון? גם הרמב״ם יש לו דעה טובה לגבי התמרים. מה? כן. מה? תמר. יפה. יפה. אתה מכיר לי אחד שאמר לי פעם בראש השנה לאכול סרדין. שאלתי לו למה? אומר, יסור הדין. ברוך השם. טוב, על העיקרון הזה, תמר. רבותיי, רבותיי, דרך אגב, אני לא זוכר מי אמרו את זה. האדמו"ר מסאטמר קוראים לו טייטלבום. טייטלבום. יואל. טייטל ביידיש זה תמרים, נכון? אז הוא אמר שהוא נקרא טייטלבום על שם התמרים מארץ ישראל, ככה אמר פעם האדמור, הם לא טייטלבום, לכן שמה, וכל המוסדות שם בסאטמר זה הכל תמר משהו, תמר פה, כל מיני תמר, כי זה קשור לטייטלבום. טוב, רבותיי, אני רוצה ללכת לתשובת המשך חוכמה. בא המשך חוכמה פרשת השבוע ושואל למה כתוב ארץ חיטה שעורה גפן תאנה ורימון ומופיע ארץ זית שמן ודבש בנפרד. הוא אומר דבר נפלא ביותר, עם ישראל לא ידע בכלל מה זה דבר שנקרא תמר וזית, לא יהיה מושג. יצאו ממצרים, אתה אומר אני הולך להביא אתכם לארץ שיש בה חיטה שעורה גפן תאנה, ידעו, זה דברים שהיו במצרים. מאיפה אנחנו אומרים? כתוב בפסוק בתהילים קובב שהקדוש ברוך הוא היכה את מצרים, כתוב ויח גפנם ותהנתם. אז גפן ותהנה היה שם במצרים, לא חסר. חיטה גם היה שם. זכרנו את מה? את הדגה, את הכישועים, את הבטיחים. כל הדברים היה אכלו שם, החיטה לא היה חסר להם. עד הרבה, נתנו להם לאכול מצות. מה זה המצות האלה? אומרים, זה אוכל של עבדים. זה נתנו לאכול, אז לא היה חסר שם. מה? לא, תמר וזית לא היה שם במצרים. אומר לכן, אתה לא יכול להגיד לך, אני אביא אתכם לארץ שיש בה חיטה, שעורה, זה מכירו. אבל אתה בא ואתה אומר ארץ זית שמן ודבש, הם לא יודעים מה זה. לא יודעים מה זה, לא מכירים את זה. ולכן אומר, הוא שם את זה בנפרד, הוא אומר, שמע, אני אביא אתכם לארץ כזאת, יש בה עוד שני דברים. עוד שני דברים טובים, מה יש בה בארץ הזאת? ארץ זית שמן ודבש, תדע לך, בארץ הזאת יש שני דברים שאתם לא מכירים אותה. מאיפה אנחנו יודעים? הוא מביא ראיה, אומר המשך חוכמה.
בשעה שיעקב אבינו שלח ליוסף, הוא לא ידע שזה יוסף, אבל הוא שלח עם השבטים, הוא שלח לו מתנות, לאותו איש שהתעלל בהם. מה הוא שלח? חו מזמרת הארץ, מה בכלכם, והורידו לאיש מעט צרי ומעט דבש, נוחות ולוט בוטנים ושקדים. מה זה דבש? כותב שם התרגום, מדי בשבח בערה, מה שהארץ משתבחת בה. הוא לא שלח לו דבש דבורים או דבש מלכות, שלח לו דבש של תמר, זה מה ששלח לו. למה הוא שולח לו את זה? כי זה לא היה במצרים. יין היה במצרים, איפה אנחנו רוצים שיין היה במצרים? כי יוסף מה שלח לאבא שלו חזרה? יין ישן שלח לו, לא מסורת, יין ישן שדעת זקנים נוחה ממנו, זה שלח לו בחזרה, זה מה שהוא שלח לו. יוצא שיין היה שם, גם תאנים היה שם, תמרים לא היה שם, לא הכירו מה זה. אותו דבר הוא אומר, תקרא בפרשת חוקת, שעם ישראל מתלונן, כתוב בפסוק, ולמה אליתנו ממצרים להביא אותנו אל המקום הרע הזה, לא מקום זרע ותאנה וגפן ורימון. הם לא מזכירים לא זית ולא תמר, לא מזכירים שום דבר. רבותיי, המרגלים שחזרו מארץ ישראל, מה הביאו? הביאו, מה הביאו? אשכול ענבים אחד, תאנה ורימון. למה הם לא הביאו זית ותמר? מה? מה לא היה? ארץ ישראל, שפכה ארץ ישראל. הם לא הביאו את זה פשוט, א' כל, כי אף אחד לא הכיר מה זה, וחוץ מזה הם לא רצו להראות שהארץ הזאת טובה. את זה הם מכירים, אז מה הביאו? תראה איזה פירות, מפלצות. היו מביאים זיתים, היו מביאים זית בגודל של כבשת נעליים. תראה, תראה זיתים, היו מביאים תמר בגודל של אשכול בננות. מה זה? הם לא יודעים מה זה בכלל. חז"ל אומרים שהיה בארץ ישראל אפרסק, אומרת הגמרא. גמרא, מדרש, ירושלמי, היה אפרסק, שתנאים לקחו את האפרסק הזה, אחד, שליש הם אכלו, שליש נתנו לעניים ושליש נתנו לבהמות. שליש, אפרסק אחד, אכלו נדמה לי שתי תנאים ושליש נתנו לעניים ושליש נתנו לבהמות. אני לא חס לסוגיה איך מותר לתת לבהמות אוכל שראוי לבני אדם, זו סוגיה שדנים בזה. מאפרסק אחד, תאו לעצמך, הם מביאים זית אחד, זית. האשכול ענבים, כתוב בחז"ל, הספיק להם 40 שנה במדבר, כל תצרוכת היין שהיו צריכים, היה מהאשכול ענבים הזה. למה לא הביאו להם זית ותמר? מה התשובה? הם לא ידעו מה זה בכלל. אז אם אתה מביא את זה, אז זה שבח של ארץ ישראל, תראו, יש שם פירות מיוחדים. הם לא רצו, הביאו להם רק מה שמכירים, אומר המשך חוכמה. מה שמכירים? 70 כמרים. מה? הגיעו למקום שהיה שם 70 כמרים. אבל זה לא במצרים, זה באילימה. באילימה, כן. מאיפה ידעו מה זה? בטח הם היו בארץ ישראל, הם ראו תמרים. אבל הם לא רצו להביא את שבח ארץ ישראל, רצו להוציא קלונה. על מה הם יביאו? פירות שהם מיוחדים? אז תראה מה גודל שם, הזיתים עושים ככה, יוצאים שמת, עושה ככה, עושה חביתה. מי היה? מחבלים בארץ ישראל, לא. כן. נו. למה שמונה? ארבע איפה היו? בשמירה? אבל למה שמונה? יש שם 12. מה? שמונה? אבל חלב נשארו הערים 40 יום. גם אם חלב לפניה, היו 10. גם אם אתה אומר שהם הלכו, נשארו 10. שמונה נכנסו לתוך רימון? והשתיים האחרים איפה נכנסו? מהרימון. בראבו, נו, אז מה עשו איתם? יפה. טוב, בסייעתא דשמיא. רבותיי, אומר לנו המשך חוכמה, אומר המשך חוכמה, זית ורימון, סליחה, זית ותמר לא מכירים במצרים. רבותיי, בא הספר מגדים חדשים ומסביר עם זה דבר מאוד מאוד יפה. אני מקווה שהוא צודק, אבל בכל אופן הרעיון הוא יפהפה. בפרשת בשלח מתחיל לרדת מן לעם ישראל. יורד להם מן. בראבו. המן יורד, ויאמרו איש אל אחיו, מן הוא. מה זה? זה שאלה של תימנים, לא? אתם אומרים, מן הוא? תימנים. מה זה מנהו? תטעם, תראה.
אם יש לך טעם של חצילים בטעם כבד, זה חצילים בטעם כבד. מה שואלים את זה? מה זה? תטעם. לא ככה, אמא עושה עוגה חדשה, אמא מה זה? תטעם. תואם, מה זה אומר? זה טעם של... נכון. אז זה גם סומסום וגם זה וגם זה, נכון, אתה צודק. אז מה זה באמצע? באמצע זה כוסברה, בסדר. הבנתי. מה אתה שואל מנו? תטעם, תגיד מה זה? אומר הספר נגדים חדשים, זה לא יעזור להם שיתאמו. למה? כי אומרת התורה, מה היה הטעם של המען? כצפיחית בדבש. מאיפה הם יודעים מה הטעם של צפיחית בדבש? הרי דבש? לא היה להם אף פעם. לא היה להם, מנו? מה זה הדבר? לא מכירים אף פעם שום דבר? יופי, איזה עוד טעם היה לזה? אומרת התורה בפרשת בעלותך, אתה יודע איזה טעם היה לזה? וטעמו כטעם? לשד השמן. אז איזה טעם היה לזה? שמן מצד אחד ותמרים מהצד השני. רגע, רגע, מה זה הדבר הזה? הם הכירו את כל הטעמים שבעולם, אבל שמן הם לא ידעו, וגם לא ידעו מה זה תמר. לכן הם אמרו מנהו, מה זה הדבר הזה? את הטעמים האלה אנחנו לא מכירים. פירוש דבר ששני הדברים האלה אומר, על פי מה שאומר לנו המשך חוכמה, ששני הדברים האלה לא היו, לכן הם שאלו מנהו. מתי הם כן טעמו את זה? הם טעמו דבש ושמן, אתם יודעים מתי? בשעה שהאימהות שלהם ילדו אותם בשדה. מתי שהאימהות שלהם ילדו אותם בשדה? שנאמר תחת התפוח הורתיך, היו יולדים אותם בשדה. ומה היה עושה הקדוש ברוך הוא? אומרת הגמרא סוטה, דף י' א', הקדוש ברוך הוא היה מזמן להם שתי הרים, שמשם הם היו יונקים, שנאמר, ויניקהו דבש מסלע, שמן אחר המסור, שם היה דבש ושמן, זה מה שהיה להם, אבל זה מתי היה? בקטנותם. מתי זה היה? שעם ישראל היה בשעבוד מצרים. נו, מאז הם כבר אכלו לשכוח את הטעם הזה. זה לא טעם שאכלו אותו, חוץ מזה יכול להיות שכולם כבר מתו והכל נגמר. על פי זה, אומר הספר מגדים חדשים, רעיון יפהפה, באמת רעיון מבריק. רבותיי, בפרשת בעלותך, עם ישראל נמאס לו מהמן, והם רוצים לחזור לאכול את המאכלים שאכלו במצרים. זכרנו את הדגה, את הכישועים, את הבטיחים, את החציר, ואת הבצלים ואת השומים אשר נאכל במצרים חינם. רבותיי, מה הבעיה? אתה יכול לחשוב, ירצון מלפניך השם אלוקיי ואלוקי אבותיי, שאני ארגיש במן טעם של בצל. מי שרצה לאכול בצל, יכול להגיד, ירצון מלפניך שיהיה טעם של בצל. והיה לו טעם של בצל, מי שרצה טעם של שום, אמר ירצון שיהיה טעם של שום, נהיה טעם של שום. למה הם זכרנו את הדגה ואת הכישועים? בבקשה, תאכלו מה שאתם רוצים, מי מפריע לכם? למה הם לא יכולים להרגיש את הטעם? לא ממשות, אז למה דגה וכישועים? יכלנו גם להגיד גם בורי וגם נסיכת הנילוס וגם אבטיה וגם ענבים. מה? למה? למה? זה השאלה. רבותיי, אומר שם רש"י במקום, גמרא במסכת יומא, אומרת הגמרא, רש"י מעתיק את הדברים בשם הספרי, למה לא נתנו את זה? כותב רש"י, אומר רב שמעון, מפני מה המן משתנה לכל דבר חוץ מאלו? חמישה דברים האלה לא היה. למה? מפני שהם קשים למניקות. לא טוב למניקות. אומרים לאישה, הוא מביא ספרי, אל תאכלי שום ובצל מפני התינוק. זה לא טוב. ביום הדף העיני, מביאה הגמרא, טעם כל המינים טעמו במן. חוץ מחמשת המינים הללו לא טעמו במן. אומר רש"י, מפני שהם קשים לעוברות ומניקות. כן, אומרים בספרי, משל אומרים לאישה, אל תאכלי בצל מפני התינוק. בסדר גמור. בא המדרש לקח טוב, ואומר, אתה יודע למה יש את החמשת המינים האלה? למה לא אוכלים חמשת המינים האלה? לא היה במן. מפני שהם קשים ללימוד. אלה חמישה דברים האלה קשים ללימוד. כך כתוב במדרש לקח טוב. זאת אומרת, כישועים, אבטיחים, בצל, חציר ושום, לא טוב ללימוד, קשים ללימוד. כך מביא גם הילקוט הרובני בשם הפסיקתא. בא הספר זרע שמשון, ואומר, זרע שמשון זה של הרב נחמני, פרשת בעלותך, הוא כותב, הכישועים מולידים חומריות ואחריות בשכל האדם. כישועים מביאים את החומר, אחריות בשכל האדם. משום אחי לא רצה הקדוש ברוך הוא שיתאמו טעם במן שיהיה בטעם כזה, רק טעם של מן זך ונקי. בא מלבים ושואל שאלה מאוד יפה, אם אתה אומר על פי המדרש הזה, למה לא היה את חמשת הטעמים הללו? למה? כי זה קשה ללימוד. איך היה אפשר להרגיש במן טעם של זית?
הרי הזית, אומרת הגמרא במסכת אוריות, משכח לימוד. שאני רואה שאין לכם מה לשכוח. אה? מה? כן, אבל הוא אמר, אם בן אדם רצה לאכול, אמר ירצו בפניך שיהיה זיתים, היה לו טעם של זיתים. אני רוצה טעם של זיתים, היה? בקיצור, אז הוא שואל המלבים, אז למה לא כתוב לך, כמו שכתוב בצל ושום, יהיה כתוב גם זיתים, כי גם הזיתים משכח את הלימוד. כך שואל המלבים, טוב? אומר הספר מגדים חדשים, תשובה פשוטה מאוד. מה התשובה? אומר דבר פשוט מאוד, לא כתוב שזה קשה ללימוד, הזית כתוב שקשה ללימוד. מה כתוב? שהזית קשה לשכחה, זה לא שזה קשה ללימוד, אתה לומד, ואחרי זה אתה שוכח מה למדת. אומר, אין בעיה של זית, אבל אני חשבתי לומר דבר אחר לגמרי. על מה אתה יכול לזכור? אתה רוצה טעם של בצל, למה? כי אכלת בצל במצרים. אתה רוצה קישואים, כי אכלת קישואים. זית לא היה לך. אם לא יודעים מה זה, אני רוצה לטעום טעם של זיתים, אף אחד לא יודע מה טעם של זיתים, לכן לא שייך שיבקשו. למה צריך ללכת כל כך רחוק שלומר זה משכח את הלימוד וזה לא מקשה ללמוד? לא היה להם זיתים, הם לא יכלו לדעת מה זה. אז בשלמה דבש היה במן, אז הדבש אמרו להם, הדבש הזה טעם של תמר, אבל זית לא היה בכלל. אם זית לא היה, לכן אין לך את האפשרות בכלל לטעום את זה. למדנו מכאן עד כמה היסוד הזה של פירות ארץ ישראל, כמה הם משובחות. לכן בסייעתא דשמיא, שנמצאים בעונת החופש וכולם יוצאים לטייל בארץ ישראל, צריך לדעת שהארץ הזאת היא הארץ המשובחת ביותר בעולם. יש בה גם ארץ חיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש, ארץ שלא חסר בה כלום, ברוך השם. הארץ הזאת מלאה כל טוב, גם ברזל וגם נחושת וגם מים, והיא רצון, כמו שאמר ספר האורה, שיבוא משיח צדקנו, כל הארץ הזאת יהיה במלא מים, עיינות ותאומות. היא רצון שנזכה לזה בעזרת השם במהרה בימינו, אמן ואמן.